שלום חברים, היום אנחנו עוסקים בשאלה על מה אני יכול להצביע ולהגיד הנה זה ברא את העולם, זה ברא את נקודות המוצא הראשונים. אתם יודעים מה זה נקודות מוצא? אני עכשיו גזע של בני אדם ואנחנו כל הזמן נולדים מדור לדור, ההורים שלנו הולידו אותנו וההורים שלהם הולידו אותם, ואז אתה מגיע למצב שאתה מגיע לראשונים, הם נקראים נקודות מוצא כי אין להם מישהו שיוליד אותם. הם צריכים להיות נקודת מפנה שמסבירה לנו איך הם הגיעו, איך הם צצו בעולם. זה נקרא נקודת מוצא של בני אדם. עכשיו נקודת מוצא של חתולים, נקודת מוצא של עצים, נקודת מוצא של אבנים, נקודת מוצא של כל דבר בעולם, אוקיי? אז אנרגיות, אנחנו יודעים שאנחנו מפיקים אנרגיה. אנרגיית חום, תתקרב אליי, תראה שאני פולט חום. אנרגיית קול, אני מדבר, והדיבור שלי מפיק קול, אוקיי? ריח, אני מפיק ריח, זה אנרגיה. אוקיי? אנחנו מפיקים אנרגיות. אז אתה תשאל, מה הפיק את האנרגיות הראשונות? מה הפיק את התולדות הראשונות? אוקיי, יש הבדל בין אנרגיה באורגניזם. בכל מקרה היינו צריכים משהו שיפיק אותנו. אוקיי? אני הופקתי בלידה, נולדתי, אבל יש הראשונים, צריך להבין איך הם הגיעו, כי אין מי שיוליד אותם. ולמה אני אומר שאנחנו צריכים לחפש משהו שהוא הבורא? משהו פיזי. מכיוון שאנחנו במציאות פיזית. כל דבר שנמצא במציאות חייב להיות פיזי. אפילו קול הוא פיזי, אם אני צעק למישהו באוזן, הוא ירגיש את הכאב. אוקיי, הוא ירגיש את הקול. למה? כי אפילו שלא רואים קול, עדיין אפשר לשמוע קול. זאת אומרת, הוא חייב להיות פיזי, חומר פיזי, אוקיי? קול זה חומר פיזי, שאנחנו מרגישים אותו דרך האוזניים. אור הוא חומר פיזי, שאנחנו מרגישים אותו דרך העיניים. אם תסתכל על שמש, ממש שמש ישירה, חזקה, ככה שהיא קופחת מעליך מלמעלה באופן ישיר, אתה תסתנבר, יכאב לך בעין. למה? כי זה כמו לקחת קוץ. כשאתה לוקח קוץ ולוחץ איתו חלש, לא כואב לך. תלחץ חזק שהוא חודר לבפנים, יכאב לך. גם כאן מדובר בחומר דק, שברגע שהוא עם עוצמה גבוהה חודר לך לבפנים, יכאב לך בעיניים. אוקיי, קול, יתקעו לך חזק באוזן, יכאב לך באוזן. כי מדובר, חברים, בחומרים שאנחנו יכולים להרגיש אותם בחוש המישוש. מדובר בחומר דק. אוקיי? אז עכשיו, אחרי שהבנו שכל דבר הוא חומר פיזי, אפילו המילה יפה היא חייבת להיות משוייכת לחומר פיזי או לחומרים פיזיים. אני יכול להגיד, הנוף הזה ממש יפה. נוף בנו ממלא עצים, מלא צמחים, מלא דברים יפים, אוקיי? חומרים פיזיים שהם יפים, אוקיי? אורגניזמים שהם בפועל יפים. אז כל מילה שאנחנו משתמשים בה היא חייבת להיות משוייכת למשהו פיזי. כשאני אומר את המילה כל, כל מילה, אני יכול להגיד כל האצבעות שלי, אז אני מתייחס לאצבעות שלי, כל האצבעות, אוקיי? המילה כל חייבת להיות משוייכת למשהו, כל מה? כל המילים. אז כשאני אומר מילה, כל המילה, כל מילה ומילה ומילה במשפט, אתם מבינים? גם מילים מופשטות כמו כל, יפה ודברים כאלו, כל וכף. כל המילים האלו צריכות להיות משוייכות לדברים פיזיים בפועל. המילה זמן גם היא משוייכת למה שנמצא בתוך הזמן. אוקיי, כשאני אומר נקודת זמן, מה אני מתכוון? תקפיא את הכל, תתבונן ברגע אחד, זה נקודת זמן של כל המציאות. תקפיא את הכל, כל מה שנמצא במציאות, זה נקודת זמן. ואז אני יכול לזוז לעבר הרגע הבא, אני יכול לחשוב לעבר הרגע הבא, אני יכול להתפתח לעבר הנקודה הבאה, זה נקרא שהזמן מאפשר לי אפשרויות. אוקיי? אז אפילו המילה זמן היא משוייכת לגופים פיזיים שנמצאים במציאות. וכיוון שבמציאות חומרית, פיזית, כל דבר חייב להיות חומרי, אנחנו חייבים לתפוס מה במציאות פיזית, אני יכול להגיד, זה הגוף של הבורא. ותבינו, יש הבדל בין דמות הגוף לגוף, ונדבר על זה בהמשך. דמות הגוף זה משהו ויזואלי, אתה רואה אותי, יש לי דמות הגוף, אוקיי? אני נראה, ויש משהו שאין לו דמות הגוף. אין לו דמות הגוף, הוא לא ויזואלי. למשל אוויר, קול. כשאני מסתכל על קול, לא שומעים אותו בכל מקום בעולם. יש לו גוף, אבל הוא לא דמות הגוף, כי אני לא יכול לראות אותו. אוקיי? אני יכול לדמות אותו אולי בצורה עגולה, אולי משהו בערך כן, אבל אני לא יכול בדיוק להגיד לכם, כן? זה לא דמות הגוף. אז כשאנחנו מדברים על הבורא, עוד מעט אתם תבינו, יש לו גוף, אבל אין לו דמות הגוף. זה חשוב להבין את זה, כי יש כאלה אומרים, אין לו אפילו גוף, ואין לו דמות הגוף. מי שאומר ככה, הוא כופר בעיקר. כי במציאות הזאת, כל דבר שהוא קיים, יש לו גוף. אין משהו שהוא אין לו גוף. כל דבר שהוא קיים, מוכרח להיות לו גוף. אפילו בינה מלאכותית, זה נשמע לכם כמו משהו ארטילאי כזה, לא, המחשב,
שמבצע את החישובים, המעבד שמבצע את החישובים, אוקיי? כל המערכת הזאת, זה הגוף שלה. נשמה, אני הגוף של הנשמה שלי, אוקיי? זאת אומרת, כל דבר במציאות הזאת מוכרח להיות לו גוף. לא לכל גוף, יש דמות הגוף. אז זה חשוב לדעת את זה. אז עכשיו מכאן מגיע לתחום הקונספירציה, אוקיי? זה משהו שאנחנו מבינים אותו, שמדובר בעצם בתהליך שנקרא בריאה. מה זה בריאה? היה אוויר, האוויר הזה התפנה, ובמקומו נהיה משהו. והאם אני יכול לראות את התהליך הזה עד היום? אתם רואים את המקום הזה? הוא פנוי ממני עכשיו. עכשיו הוא לא פנוי ממני. פנוי, לא פנוי. מה זאת אומרת? עד היום אנחנו יכולים לראות שהחוק הזה של מקום פנוי ממשהו, יש בו רק אוויר, המקום הזה עכשיו מכיל בתוכו חומר, זה קיים עד היום. פתאום נהיה שם חומר. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות עד היום את התהליך הזה שמזכיר לנו את תהליך הבריאה. מקום פנוי נהיה מכיל. אז כשאני אומר עכשיו יש לי כלום ביד, מה אני מתכוון? יש לי פה אוויר. יש לי פה אוויר. זאת אומרת, כלום, מכלום נהיה משהו. מאוויר נהיה משהו. מה נהיה? גוף שמכיל. זה נקרא בריאה וזה עד היום מתרחש, אנחנו רואים את זה בעיניים שלנו. אז אם אנחנו רוצים להבין את זה, אני קיים היום ואני זז לפה, אז אני כבר הייתי ואני רק נמצא במקום חדש. איך אני מסביר את זה כשאני לא הייתי בכלל ופתאום אני צץ במקום מסוים? איך אני מסביר את זה? יש פוטנציאל, כל נקודה בחלל היא יכולה להיות חלק מכל מבנה שהוא אפשרי. כל נקודה בחלל יכולה להיות חלק מכל מבנה אפשרי, ולכן היא יכולה להשתנות לכל דבר. זה נקרא פוטנציאל אינסופי. לכל נקודה יש פוטנציאל אינסופי. ופשוט מאוד ברגע שהאוויר, החלל, מקבל החלטה, אני רוצה להגדיר פה בתוך המקום הזה שיהיה משהו מסוים, הוא פשוט בוחר מתוך הפוטנציאל שיכול להתממש, איזה פוטנציאל הוא רוצה לממש בתוך המקום הזה. הבנו? הפוטנציאל הזה הוא יכול להיות. אם הוא לא יכול להיות, הוא לא היה מתממש. אז אני מקווה שעניתי לכם חברים, זה נקרא תהליך של בריאה, יש בורא, אלוהים, מאצילה, איך שתקראו לזה, זה יכול להיות גם זכר וגם נקבה, כי האוויר גם מכיל אותי, והוא גם נכנס לתוכי, זאת אומרת הוא גם מוכל, מכילה זה נקבה, מוכל זה זכר, אז האוויר הוא גם זכר וגם נקבה, אוקיי? זהו, זה כמו אנדרוגינוס, ואין לנו מילים בעברית להתייחס, בעברית המודרנית, אין לנו מילים להתייחס למה שהוא גם הוא וגם היא. גם הוא וגם היא. אין לנו מילים כאלה להתייחס אליהם. וחבל, אוקיי? כי יש מקום לזכר ונקבה, יש אנדרוגינוס, וזה המקום שהעולם עומד להתפתח אליו. אוקיי? יחסי גומלין, כמו שחלזונות מתרבים, אז שניהם נכנסים להיריון. שני החלזונות נכנסים להיריון. ככה זה. אוקיי? זכר ונקבה אמור להיות לנו, זה יותר קרוב אל השלם. עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם בערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.